אם יצא לכם פעם לגלול ברשת חברתית, ופתאום להרגיש שנקלעתם באמצע לשדה קרב, אתם ממש לא לבד. היום אנחנו נצלול בדיוק לפסיכולוגיה העמוקה שגורמת לכל ויכוח להפוך למלחמה של ממש. בואו נתחיל. זאת הרי ההרגשה שמוכרת לכולנו, נכון? גוללים בפיד ופתאום, בום. אנחנו בתוך עימות חזיתי. כל השיח סביב אנחנו והם וכל חילוקי דעות, לא משנה כמה קטנים, מרגישים כמו משבר קיומי. אבל למה זה קורה? האם זה רק בגלל הנושאים עצמם, או שיש כאן משהו הרבה יותר בסיסי שפועל עלינו מתחת לפני השטח? אז קודם כל חשוב להבין שזו לא סתם הרגשה. התחושה הזאת שהרשתות החברתיות הפכו לזירת קרבות דיגיטלית, היא חוויה אמיתית ומשותפת לרבים. בחלק הקרוב אנחנו נפרק בדיוק למה זה מרגיש ככה, ומהם הכוחות שמלבים את זה מאחורי הקלעים. העניין הוא שזה לא קשור רק לחוסר הסכמה על עובדות. מה שקורה פה זה שדינמיקות קבוצתיות חזקות, שתמיד היו חלק מהטבע האנושי, מקבלות פתאום תאוצה אדירה בזכות הטכנולוגיה. הפלטפורמות עצמן בנויות באופן כזה שרק מלבה את האש, והופך ויכוחים פשוטים לקונפליקטים של ממש. אוקיי, אז בואו נצלול אל המנוע הפסיכולוגי שמפעיל את כל זה. יש תיאוריה בסיסית אחת, שמסבירה את הצורך האנושי הכי עמוק שלנו להשתייך, והיא, תאמינו או לא, המפתח להכל. תכירו את תיאוריית הזהות החברתית. במילים ממש פשוטות, היא אומרת שחלק עצום מהתחושה שלנו לגבי עצמנו, מהערך העצמי שלנו, מגיע ישירות מהקבוצות שאנחנו חלק מהן. זה יכול להיות מועדון כדורגל, הקהילה שבה אנחנו גרים, או, כמו שאתם בטח מנחשים, מחנה פוליטי. והתיאוריה הזו פועלת בשלושה שלבים, שהמוח שלנו מבצע באופן אוטומטי לגמרי. זה מתחיל בסיווג, השלב הראשון, אנחנו מחלקים את העולם לאנחנו והם. אחר כך מגיעה ההזדהות. ההצלחה של הקבוצה הופכת להצלחה אישית שלנו. ולבסוף, השלב השלישי, השוואה. כדי להרגיש טוב עם עצמנו, אנחנו צריכים להרגיש שהקבוצה שלנו טובה יותר מהאחרות. ופה הנקודה המכריעה. ההטיה הזאת היא לא בהכרח זדונית. היא סוג של מנגנון הישרדות פסיכולוגי. המוח שלנו מנסה בכל כוחו לשמר תפיסה עצמית חיובית, ולכן אנחנו באופן טבעי מעדיפים את שלנו. כי כשהקבוצה שלנו מנצחת, אנחנו מרגישים מנצחים. הניצחון שלהם הוא בעצם הדלק לערך העצמי שלנו. אז הבנו את הקוד הפסיכולוגי הזה שפועל בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. עכשיו בואו נכניס לתמונה את המדיה החברתית, ונראה איך הטכנולוגיה הזו לוקחת את הנטייה הטבעית הזאת והופכת אותה למדורת ענק. פלטפורמות כמו פייסבוק, אקס או טיק טוק, מתוכננות באופן שפורט ישירות על המנגנונים הפסיכולוגיים האלה. הן משמשות בעצם כמו מגבר אדיר שלוקח את הנטייה הקבוצתית הטבעית שלנו ומעצים אותה לרמות מסוכנות. המנגנון הראשון הוא מה שנקרא תא הדהוד, או בועת סינון, והשקף הזה ממחיש אותו מצוין. בצד אחד, האלגוריתם מזהה מה אנחנו אוהבים, ומזין אותנו בעוד ועוד תוכן דומה. התוצאה? אנחנו ננעלים בתוך בועה שבה נדמה שכולם מסכימים איתנו, והצד השני, מהצד השני של המתרס, נראה עזוי ומנותק לחלוטין מהמציאות. וכאן נכנסת לתמונה תופעה שנקראת הקצנה קבוצתית. כששומעים רק את הצד שלנו שוב ושוב, הדעה הקולקטיבית לא סתם נשארת אותו הדבר, היא הופכת לאינטנסיבית יותר, רדיקלית יותר. פתאום כל פשרה נתפסת כבגידה. אבל כאן מגיע טוויסט מפתיע. כי למרות שהמצב הנוכחי מרגיש לנו ייחודי לחלוטין, הרעיון שטכנולוגיה תקשורת מלווה פילוג הוא בכלל לא סיפור חדש. הוא כבר קרה בעבר ולא פעם אחת. הטבלה הזו מראה דפוס היסטורי פשוט מרתק. תראו, מהפכת הדפוס במאה ה-15 אפשרה הפצת רעיונות המונית, אבל גם ליבתה מלחמות דת איומות. אחר כך, במאה ה-19, העיתונים המפלגתיים יצרו את תאי ההוד הראשונים. בכל פעם, טכנולוגיה חדשה שימשה כדי לחזק זהויות קבוצתיות וליצור הפרדה. זה לא באג במערכת, זה פיצ'ר מובנה של תקשורת המונים. טוב, אז אם כל זה כבר קרה בעבר, מה הופך את המצב של היום לשונה כל כך? למה זה מרגיש כל כך אינטנסיבי וחסר תקדים? ההבדל המכריע מסתכם בשתי מילים פשוטות, מהירות ודו-כיווניות. בניגוד לרדיו או טלוויזיה שבהם מעטים דיברו ורבים הקשיבו, המדיה החברתית היא שיחה המונית, מתמדת ומיידית. וזה ההבדל שמשנה את כל כללי המשחק. אנחנו כבר לא רק צרכנים של מידע, אלא גם יצרנים ומפיצים שלו. היכולת הזו להגיב, לשתף וליצור תוכן באופן מיידי היא המאיץ שמזניק את הכיתוב לקצב חסר תקדים בהיסטוריה האנושית. אז עברנו כאן דרך מהחוויה המתסכלת, דרך הקוד הפסיכולוגי שמוטבע בנו, ועד למאיץ הטכנולוגי שמפעיל אותו. ההבנה של המנגנון הזה היא הצעד הראשון והכי חיוני. אבל היא מותירה אותנו עם שאלה פתוחה, שאיתה אני רוצה להשאיר אתכם למחשבה. עכשיו כשאנחנו מבינים את כללי המשחק, האם אנחנו יכולים לשחק אותו אחרת? תודה שהייתם איתי.